היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. תפיכם נשיכם בגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. לעוברך, בברית אדוני אלוהיך ובעלתו, אשר אדוני אלוהיך קוראת עמך היום. למען הקימותיך היום לא לעם, וביינך לאלוהים כאשר דיבר לך, וכאשר נשבע על אבותיך לאברהם, יצחק וליעקב. ולא הייתכם לבדיכם, אנוכי קוראת את הברית הזאת ואת העלה הזאת. שאת אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני אדוני אלוהינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים, ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם. ואין יש בכם איש או אישה, או משפחה או שבט, אשר לבבו פונה היום, מאם אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם, ואין יש בכם שורש פורה ראש ולענה. והיה, בשומעו את דברי העלה הזאת, התברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי אלך, למען שפות הרבה את הצמאה. לא יובה אדוני סלוח לו. כי אז יעשן אף אדוני בחילתו באיש ההוא, ורבצה בכל העלה כתובה בספר הזה, ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים, והבדילו אדוני לרעה מכל שבטי ישראל, ככל עלות הברית הכתובה בספר התורה הזה. אני אעצור פה. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, אומר הזוהר הקדוש, זה ראש השנה. שכולם ניצבים לדין, למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך. מי לא נפקד כי היום הזה? ניצבים לדין. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל, אין פה, כולם. חוטב עציך עד שואב ממך, לעברך בברית השם אלוקיך. יום הדין הגדול והנורא, יום בו חותכים בשמיים. את הדין ופוסקים לשנה שלמה. מה יעבור על הכלל ועל הפרט? על הקטנים ועל הגדולים. על הנשים ועל הגברים. ועל המדינות בו יאמר. איזו לחרב בר מינן, איזו לשלום. איזו לרעב, איזו לשבע. הכל. ובריות בו יפקדו. מי לא נפקד כי היום הזה? כולם. כולם כבקרת רועי עדרו. הקדוש ברוך הוא מעביר את כולם תחת השבט. וכל אחד ואחד עומד לדין על כל מה שעשה כל השנה כולה. אם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו נאום השם, התחבאת, אי אפשר להתחבות מהבורא, בחדרים ובחדרי חדרים, במרתפים, מרתפי מרתפים, אי אפשר להתחבות ממנו. ויש למעלה בשמיים את אותו פנקס שאתה חתמת עליו במשך כל השנה כולה, וביד כל האדם יחתום, אומר הזוהר הקדוש, שכל לילה שהנשמה של האדם שהוא יושן עולה למעלה היא חותמת על אותו דף של אותו יום, על מה עשתה כל היום כולו. ראש השנה לוקחים את כל הדף הזה, את כל הפנקס הזה של שנה שלמה, ורואים מה עשה אותו אדם ודנים אותו על פי מה עשה. אשרי אותו אדם שיקנה לעצמו עורכי דין טובים. על השמיים אין עורכי דין, אין דבר כזה. מה זה עורכי דין? עשה מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד. זה הפרקליטים. קנה לעצמו מלמדי סנגוריה וזכות. עשה צדקה, עשה חסד, למד תורה, התפלל, שמר על המצוות, שמר את השבת, שמעת הרב משפחה, שמר כל דבר ועניין שבתורה, כל דבר קטן וגדול זה זכות. זה מצטרף על המשקל. עושה תשובה, מוחק את העוונות שלו. הדף שלך השנה היה המשפנקס בר מינן מלא ועמוס וגדוש בכל מיני דברים נוראים. מבין אדם למקום ועד בין אדם לחברו. דברים רעים ונוראים. חטאים, פשעים ומרדים. מי שלא יודע חטא, זה בשוגג. עוון זה במזיד. פשע זה כבר מרד. זה עושה בכוונה כדי להכעיס. זאת אומרת, יש לנו מכל הסוגים. לצערנו הרב. מה צריך לעשות? צריך לעשות תשובה. צריך לשנות חשיבה. לשנות דרך. צריך לעשות את שלושת עיקרי התשובה שהם חרטה והווידוי,
להתחרט על מה שעשינו, להבין את הטעות, להתוודות על זה, בקבלה לעתיד, שלא לחזור עוד פעם על הדברים הללו. לא אחד אומר, חטאתי, עוויתי, פשעתי, וזהו. ומתחרט, זה לא חרטה, זה חרטה. הוא לא מתחרט בכלל, כי הוא כבר מתכנן את השטויות הבאות שלו כבר גם כן. ובתוך התפילה ביום כיפור, הוא חושב איך הוא עושה עליי שבוע הבא בים, בשבת. תגיד לי, על מי אתה מסתלבט, על מי אתה עובד, את מי אתה חושב שאתה משקר? הרי הקדוש ברוך הוא חופש כל חדרי ואתן, רואה חיליות ולב. הוא רואה מה אתה חושב. מה הצגה הזאת? כל אחד צריך לדעת, יש דבר גדר של בן אדם שחוזר בתשובה וזה נקרא טובל ושרץ בידו. אדם נטמע. בזמן שהיה בית מקדש קיים, היום אין לנו דיני תומה וטהרה. אדם נגע בעכבר מת, אחד משמונה שרצים שהתורה כותבת, ונטמע. הוא צריך לטבול במקווה טהרה. תארו לעצמכם, הוא הולך לטבול והוא מחזיק את העכבר וטובל איתו ביחד. מה יעזור? אתה משוגע, זרוק את העכבר, עכשיו תטבול. אותו דבר זה גם כן, טובל ושרץ בידו. הוא עושה תשובה ועדיין הוא אוחז במעשים שלו. מה אתה, תמשיך לעשות ככה? כן. אז מה עשינו פה? על מי אתה משקר? תשובה. להבין שרב אמר עוזבו את השם, כותב רבנו יונה. תבין שמה שעזבת את מה שהשם ציווה, שבגדת ומרדת, ופשעת נגד אבא שלך, נגד מלכו של עולם, זה דבר נורא. זה דבר שצריך להרטיט ולזעזע אותך. לגרום לך לרצות לחזור הביתה לאבא ולבכות ולהתחנן על נפשך ולהתחרט בדמעות של תנין, לצרוח. הנביא אומר, קרעו לבבכם ועל בגדיכם. אל תקרא את הבגדים שלך, תקרא את הלב שלך. זה מה שצריך לעשות. לא קוראים סליחות, קוראים. צריך לקרוע את הלב. צריך שיראה לך דמעות. זה סימן לתשובה, כואב לך. שהכאב יהיה כאב אמיתי, שהסליחה תהיה סליחה אמיתית, שהתשובה תהיה תשובה אמיתית. שלא נהיה חס ושלום בגדר של ויפתו בפיהם ובלשונם יחזבו לו. בפיו ובשפתיו כיבדני וליבו רחק ממני. שהתשובה תהיה תשובת אמת. שנחליט ונקבל על עצמנו קבלות אמיתיות, קבלות טובות, קבלות ישרות, קבלות נכונות. ולא נהיה בגדר של ככלב שב על כאו, כן, כסיל שונה באיבלתו. מה זה כלב שב על כאו, כסיל שונה באיבלתו? אומר רבנו יונה, תראה הכלב הזה, חוץ מכבוד המקום, מכבודכם, לא מספיק שהוא אוכל דברים מאוסים. כלב אוכל דברים מאוסים. זה ההגדרה, הרי בפסח, איך אנחנו יודעים אם דבר חמץ, הוא עדיין יש לו גדר של בל יראה ובל להימצא. ההגדרה היא, כל שנפסל מאכילת כלב, אין דין חמץ עליו, זה כבר לא חמץ, זה סתם פרש, אין זה דין של אוכל בכלל. אבל כל עוד הכלב אוכל ממנו, זה עדיין נקרא אכילה, כי כלב אוכל דברים מאוסים אפילו. אומר, לא מספיק שהכלב אוכל דברים מאוסים, אלא ככלב שב על כאו, לא מספיק שמה שאכלת מאוס עם מחש, עם חיה, הוא מקיא את זה, הוא אוכל את זה עוד פעם דקי שלו. בהתחלה זה היה גועל נפש, ועכשיו זה תרכיז של גועל נפש, והוא אוכל עוד פעם. הפעם הראשונה שחטאת, זה היה כי, זה היה מאוס. עכשיו שאתה חוזר על זה, זה כלב שב על כאו, ראית מה זה? לאן אתה הולך? אנשים כל הזמן משכנעים את עצמם שבפעם הבאה יותר טוב. מוכרים את נפשם בשביל הנעת רגע. אתה לא מבין שאתה מוכר את נפשך. אתה לא מבין שכשאדם יושב בעולה של תורה, שאדם יושב ועוסק בתורה, ששם אדם מקיים את המצוות ושומר את המצוות, את הלכות, כל מצווה כהלכתה, את השבת כהלכתה. לא סתם שומר שבת, אתה שומר שבת, כן. מה אתה עושה? לא מדליק אור, לא מדליק אש, לא נוסע באוטו. בזה אצלו נגמרה השבת. אנחנו דתיים, חרדים, קוראים לעצמנו, הלוואי שנהיה חרדים מיום מהקדוש ברוך הוא. כל החיים לומדים הלכות שבת בלי הפסקה, חוזרים ומשננים. אתם יודעים כמה אני לומד הלכות שבת? ואני אומר לכם, אני לא יודע עדיין כלום. כמה שאתה לומד, רק יודע כמה אתה לא יודע. ומי שלא יודע, אומר לך, מה, אני יודע כל הלכות שבת. הוא לא יודע איך קוראים לו. אתה יודע מה זה הלכות שבת? אני אתן לך לקרוא את ההלכה, אתה לא תבין מה כתוב שם. אני אראה לך בית יוסף, אתה... תגיד, לא יודע, אני לא מבין סינית. אתה לא תבין כלום. כאילו, בואי נה, אנחנו שומרים את העצמות, נסים להבין, לרדת לחקר הדין וההלכה,
וכל הלכה תלויה בסערה, פוחדים לנפשנו שנכשלים בהלכות שבת. המשנה ברורה כותב בהקדמה להלכות שבת שמי שלא חוזר להלכות שבת כמה וכמה פעמים, כל הלכות שבת, אתם יודעים מה זה? מובטח לו שהוא מחלל שבת. אתם יודעים כמה הלכות יש בשבת על כל פרט? מה, השבת מתחילה ונגמרת בנסיעה ברכב, בטלפון, בהדלקת אור, בהפעלת מזגן וכל מיני דברים כאלה, בבישול וזהו. 39 מלאכות ותולדותיהן. אתה יודע כמה תולדות, כמה אבות, כמה מסתעפויות יש לך? דוגמה פשוטה שאני תמיד מביא אותה. בן אדם אכל דג ונשפח לו עכשיו רוטב על החולצה, הלך לקח מגבון, עשה ככה, עבר על איסור דורייטה, זה חייב סקילה. זה בדיוק כמו שהדליק חשמל, הדליק אש, אותו דבר. זה אב מלאכה, זה אב מלאכה, זה מלבן. אדם עכשיו אוכל, מה יותר פשוט מזה אוכל? יש לו צימוקים באורז, הוא מוציא, תקח את הצימוק, מוציא מהצלחת. זה חייב סקילה, זה עשה עכשיו איסור בורר. אתה לא חושב שאתה מגזים? תראה, אם אני הייתי כותב את הספר תורה, היית אומר שאני מגזים. זה הלכות. אתם יודעים מה הכי מצחיק אותי? כשמגיעים להלכות בתורה, מה אתה מגזים, רבנים? אתם יודעים מתי אנשים פתאום שומעים לכל ההלכות? אבא שלו בר מינה נפטר, או אמא שלו. ודמה, מותר לי לשמוע מוזיקה? תראה, בתורה לא כתוב מוזיקה. חיפשתי, אין מוזיקה. אין, לא כתוב. מותר ללבוש נעליים? לא כתוב. צריך להגיד קדיש? בטח, קדיש! פעם אמרתי למישהו, תגיד לי, אתה אומר רבנן, רבנים. אתה אומר קדיש על אבא שלך? בטח! אמרתי לו, אבל זה לא כתוב בתורה. בטח כתוב בתורה קדיש! אני לא יודע, יודע בקוראן שלך כתוב, זה לא כתוב. בתורה כתוב קדיש? השכבה כתוב בתורה? זה בטח, אל תגיד לי שלא. איזה השכבה כתוב בתורה? אתה יודע, משוגע? כתוב בתורה השכבה, יש דבר כזה. ועל זה הוא לא שומר בקנאות, ווואו, ויותר מזה. הוא שומר לך בקנאות גם משהו שזה נגד ההלכה. למשל, אתן לכם דוגמה. אני אדבר לכם אנשים חילונים. חילונים, לא שומרים כלום. והנה, אני בא, אני יושב עם הורים, אני אומר להם, תשמעו, הבן שלכם פגש את הבחורה הזאת, מסיים להתחתן. לא עכשיו. עוד 8 חודשים. למה עוד 8 חודשים? אמא שלו נפטרה, הוא אומר לי. אבא. אמרתי לו, אמא שלו נפטרה, עליה השלום, מה זה קשור לילד? מה? חתונה? לפני 4 חודשים נפטרה? אמרתי לו, ו? אסור לדחות חתונה. מותר לעשות חתונה, בפוסקים כתבו שחייבים לעשות חתונה, ואסור לדחות, ואתה אבא מותר להיות בחתונה. אין מצב שאני בא לחתונה במצב כזה. איזה מחמיר. מחמיר. הוא יכול לחלל לך שבת בתוך השנה של אבא שלו, לעשות כל העבירות שבעולם מדי אורייתא, זה הפוסקים כותבים הפוך, והוא יש לו רגשות. לא, לא, לא. לא, לא, שמה, לא, יש גבול לכל דבר. אתה חתיכת משוגע, אתה בן אדם שחי לפי רגשות, אתה לא עושה מה שכתוב, אתה חי דמיונות, תסתכל מה כתוב בהלכה, מה אתה מבלבל את השכל? יש אנשים ששואל אותם, מותר, מותר, מי אמר לך? אני אומר לך, מותר. פתחת פעם ספר בחיים שלך, אתה יודע איך לקרוא? אני יודע לך את הספר, תחזיק אותו הפוך, אתה יודע לקרוא? אני יודע לך לקרוא בית יוסף, אתה יודע לקרוא גמרא, אתה יודע לקרוא? למדת פעם 5 דקות? מה אתה? מה זה? מה זה? מה זה הזלזול הזה? רבותיי, תדעו לכם, אדם שמזלזל בתורה, כל המחלל את התורה גופו מחולל על הבריות. מה אתה עושה? מה זה, צחוק? גם בחוק תבוא, תגיד לשוטר, מותר, מותר. מותר, מותר, קח דוח, מה מותר, מותר, מותר. מה אתה בלבן את המוח? למדת פעם ספר החוקים, אתה יודע את התקנות, מה אתה יודע מהחיים שלך? מה זה הדבר הזה? אני לא יודע מה קלות ראש המדופשת הזאת שאנשים נוהגים בה, כאילו, בוא נה, יש תורה, יש רבנים, יש הלכה, יש סדר, לא עושים מה שרוצים, הולכים אחרי ההלכה. יש מקומות שאתה חושב שאסור, הכי אסור בעולם זה דרך, אבל זה הכי מותר, הכי פשוט שזה מותר בהלכה. ויש מקומות שהכי מותר, ואתה אומר שזה אסור, יש מקומות שזה הכי אסור, אתה אומר מותר. ואנחנו אומרים בוידוי של רבנו ניסים ביום הכיפורים, את אשר אסרת, התארתי, את אשר התארת, אסרתי. חילופיהם בגולם. מה אסור עשיתי מודר, מה מודר עשיתי אסור. והגמרא אומרת, כשם שאסור להתיר את האסור, כך אסור לאסור את המותר. מה אתה עושה את המותר? מותר, למה אתה אומר אסור? למה אתה עשתה נחמרת עליו ואמרת לו אסור? זה מותר. לכן רבותיי צריכים לדעת שמתכתבים לראש השנה,
ראש השנה, צריך ראש. שיהיה לנו קודם כל ראש. מי שאמר לי הרב, אני מחפש ראש כבש בנרות. אמרתי, רק אל תשכח שהראש שלך לא יהיה ראש של כבש. שיהיה לך ראש של בן אדם. בראש השנה צריך שהראש יעבוד. מגיעים לראש השנה, צריך לפתוח את הראש ולהתחיל לחשוב עם חשיבה ישרה. לא חשיבה של טלוויזיה. חשיבה של כתבים בעיתונות, חשיבה של כתבים ברדיו. אנשים מאמינים בשטויות האלה, כאילו מי יודע מי יושב מאחורי המיקרופון שם או מאחורי העט. מי זה? זווים ומצורעים. מי האנשים האלה? אינטרסנטים שממכרו את אמא שלהם בשביל כסף, בשביל הכבוד שלהם, בשביל הבמה שלהם. לא רואים אף אחד בעיניים. הם יכולים אחד את השני לשפד. הם לא רואים בעיניים. זה הדוגמה שלי. הוא יגיד לי, הוא יהיה המורה דרך שלי. איך אנשים לפעמים אומרים, בואי נה, מפורש בטלוויזיה, מפורש. כאילו שמפורש ברשב"א. מה מפורש? איפה זה כתוב? מי אמר? איזה מדרוב דיבר שם? מי זה הבן אדם הזה? מה המניעים שלו? עקבת אחריו, הוא חולה נפש, הוא פדופיל, הוא לא יודע מי הוא. אני יודע מי זה הבן אדם הזה? אתה יודע מה מסתובב מאחורי הבן אדם הזה? יש לו יראת שמיים? יש לו מה יש לו? מה יש שם? זה שהוא מדבר בטלוויזיה יפה? מה? אני לא מבין. למה אנחנו כאלה אטומים ולא חושבים? בוא נע, זה המורה דרך שלך. תסתכל בעם ישראל מי יהיה המורה דרך שלהם. תסתכל על גדולי התורה. הם עושים ליצנות בגדולי התורה שלנו, הם עושים לך תוכניות בטלוויזיה של יהודים באים. שיקפצו 800 פעם באוויר ויצחקו, הלוואי שיהיה להם אחד דוגמה וסמל לציפורניים של לאבק שתחת כפות רגליהם של גדולי העולם הללו. מי? מה? יש דוגמאות בכלל. זה ראש השנה, רבותיי, זה יום של חשבון נפש. ראש השנה זה יום שהקדוש ברוך הוא מראה מלכותו, ומלכותו בכל משל, המלך הקדוש. מלך במשפט יעמיד ארץ. עכשיו הקדוש ברוך הוא דן את כל העולם. אז מה עושים? פותחים את הראש ופותחים את הלב. מסתכלים למעלה ומשעבדים את ליבנו לאבינו שבשמיים, ומחליטים לשנות כיוון. חישוב מסלול מחדש. טעינו ותיעתענו. לא רק טעינו, תיעתענו, טעינו גם את האחרים. גם טועה וגם מטעה. טעינו ותיעתענו. שרנו מצוותיך ומשפטיך הטובים ולא שווה לנו. יש כאלה אומרים לא שווה לנו. מה זה לא שווה? לא שווה לנו. ואתה צדיק על כל הבא עלינו. כל הצרות שאדם אומר, השם, כי אמת עשית ואנחנו הרשענו. זה עונש מגיע. אין טענה לאדם כלפי הבורא. מי יכול לפתוח את הפה שלו? כי לא יצדק לפניך כל חי. אנחנו יכולים לבוא להתלונן? די לחי באשר הוא חי. תגיד תודה שאתה חי בכלל. אם אין חסד? אם אין חסד בעולם, רבותיי, האדם לא חי כאן שנייה. מידת הדין קורעת אותו. והקדוש ברוך הוא רב חסד. אל רחום וחנון, נרך אפיים, רב חסד, אמת. נוצר חסד לאלפים, נושא אבון ועובר בפשע וחטא ונקה, השתפח שמו לעד. כמה הוא מעריך אב, כמה צ'אנסים הוא נותן. אדם עומד, עושה תוכנית נגד הקדוש ברוך הוא, נגד משה רבנו, הוא ממשיך להחיות אותו, לתת לו כוח. מי במקום הקדוש ברוך הוא משאיר אותו שנייה בעולם? שם סוגר אותה אף. מי? והקדוש ברוך הוא משאיר. כדי שישאר בחירה בעולם. ולרחם על אותו אדם, אולי יצא ממנו בן צדיק, אולי הוא בעצמו יחזור בתשובה. אף אחד לא יכול לדעת. היו אנשים רעים, חזור בתשובה. היו נמצאים בעבר השני של המתרס. תראו את הרב אורי זוהר שמשמור אותו. הרב מרדכי ארנון, פופי קרנון היה נקרא, עליו השלום, נפטר. חזר בתשובה, נהיה תלמיד חכם, ירא שמיים. תראו את הזמר שיבדל לחיים, אריאל זילבר. איפה היה זרוק הבן אדם הזה? אתם זוכרים את השירים שלו? רוצה להיות חבר של קבע בחברה של הגנת הטבע? איזה בן אדם משוגע זה היה. תסתכל, חזר בתשובה, נהיה חבדני, כולו עבודת השם, אש לעבד. אתה יכול להאמין בבן אדם הזה פעם שזה יהיה דתי, תגיד, אתה נורמלי. ועוד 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 ועוד, כל מיני, לא משנה. אבל העיקרון, הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד צ'אנס. הוא לא מתייאש מאף אחד. הבורא יתברך לו, אפילו אתה תתייאש מאנשים שנראים לך מי יודע מה. השם לא מתייאש. יש, היה פעם בעל שם טוב הקדוש. תשמעו סיפור. בעל שם טוב הקדוש היה רבי יואל סארס, כך קראו לו. התלמיד של בעל שם טוב רוצה לבוא לעשות מין, מה יותר פשוט שתלמיד מובהק, שהיה תלמיד חכם בעצמו, רוצה לבוא לעשות יום הכיפורים עם הבעל שם טוב הקדוש. אתה יודע מה זה ביום כיפורים בעל שם טוב? כל החסידים שמה, וחביבי בעל שם טוב זה בעל שם טוב, זה תפילה טיל.
והשם טוב אומר לו, אתה לא בא לעשות איתי השנה כיפור. אתה תלך לכפר הנידה חאות, תלך שם. אמר לו, הרב, אני אעשה שם. איזה כפר זה? זה, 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 זה כפר בלום, כפר בלום שם, אין שם כלום. לא תורה, לא סחורה. אמר לו, לך. הוא לא שואל אם שם, השם טוב אמר, אולי, מגיע לשם. ערב יום כיפור. אתם יודעים מה זה בן אדם שרגיל לכיפור, אבל השם טוב פתאום בא לאיזה כפר, לאיזה קיבוץ. מה קורה פה? אומרים לו, אין פה, אתה התשיעי. אין עשרה למניין. אתה התשיעי. אני התשיעי. האם עשירי? אין פה עשירי. תשע. יום כיפור, תפלם יחיד. אמר להם, אין פה יהודי, אתם בטוחים. אז מישהו אומר לו, כן. אמר לו, מה אתה בא בתמוע? כועסים, אני לא יכול לדבר בכלל. אמר לו, מה אתם רוצים ממנו? מה, דבר, דבר. כן, יש פה איזה, הפריץ של הכפר, הוא יהודי מומר כבר 50 שנה, הוא בן איזה 70. אבל הוא גוי נבלות, גוי, גוי, הוא מימיר דתו, היה חי עם גויה, נולד לו ילדים, ילדים גוי, רשע ועריץ. אמר להם, איפה הוא גר? אמרו לו, לא, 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 הרב, לא, אתה לא הולך אליו, איך שאתה פה נופל בדלת, הוא מחנג'ר אותך. אמר להם, אני שאלתי לך מה לעשות? איפה הוא גר? ילד, תלמיד שם, השם טוב, זה היה תלמיד, לא ראה אף אחד בעיניים. הרב, לא! טוב, אמרו לך מרחוק, אנחנו מתקרבים. הראו לו איפה התחבאו מאחורי השיחים, לראות מה קורה, לראות אולי התקררו את הרב, מי יודע? אתה יודע איך הוא דפק בדלת? לא, כמו שדופקים בדלת משהו שמפחד, אתה יודע, הוא יחף על הרוח, הוא מפחד על החיים שלו. אולי לא ישמע אני אברר. הוא דפק כמו שדופקים מהשבק. אתה יודע מה זה דפוק על הדלת של פריץ ככה? אני משטרה הגיע. פריץ אומר, מי זה דופק לי ככה בדלת? מי זה חצוף הזה? הוא בא, מחזיק כבר את היד בחרב, אולי נחנג'ר אותו. פותח את הדלת, והרב מסתכל לו בתוך העיניים. עכשיו, הוא מסתכל לרב בעיניים. עכשיו, זה מלחמת מוחות, זה מסתכל לזה, והרב נועץ בו עיניים, מבט חודר. ככה, 3 דקות הם לא זזים. זה מסתכל לזה, וזה מסתכל על זה, עד שהפריץ הוריד את העיניים שלו למטה. אומר לו הרב, תדע לך, ישראל אף על פי שחטא ישראל, לא אתה יהודי. ערב יום כיפור היום. אין 10 פה, אתה 10. השם מחכה לך, תעשה תשובה, יש לך הזדמנות. מה אתה עושה? מה תעשה עוד מעט, אתה כבר תלך לעולם הבא, אתה יודע מה יעשו לך? תחזור בתשובה, יש לך הזדמנות. בוא איתי! אתם יודעים מה זה? הנה, מסתכלים בחוץ, אומרים, בטח איזה עוד מעט זה יקרה, בטח הפריץ יגמור אותו, פתאום רואים הפריץ מוריד את הראש, הולך עם הרב. בא איתו לבית הכנסת. כולם מתעלפים. הפריץ יושב בבית הכנסת. נתן לו תלית, ברך, והתחילו. קל נדרג וסרג. אומרים קל נדרג. ואנחנו מתירים להתפלל את העבריינים. הוא וואה על העבריין. זה וואחד עבריין עם משקל. 50 שנה גוי. והפריץ בוכה. זורק תלית על הראש שלו ובוכה. כל התפילות של כיפור, הוא גרם לכולם לבכות. אתם רואים שבחיים שלהם לא ראו כיפור כזה. כולם ביחד איתו, אתם יודעים, בן אדם אחד בוכה ככה, כזה בעל תשובה, הוא קורא אותך. כולם בוכים, כל התפילות, תפילות באוויר, לבעל שם טוב להגיד תפילות שם. נגמר יום כיפור. רבותיי, בלילה כולם הולכים, בליל כיפור נגמרה התפילה, הלכו הביתה. הפריץ יושב ובוכה. הם חוזרים בבוקר ובאותו מקום ממשיך לבכות. הדמעות שלו עשו נחל. פללים, מגיעים למוצאי כיפור, אתם יודעים, יש בסוף כיפור, בסוף הנעילה, 7 פעמים השם הוא האלוקים, כתוב בחז"ל, שמחזירים את השכינה 7 רקיעים. כל פעם מעלים אותה רקיעה אחת. אחרי זה 7 פעמים קראתי בכל לב ענני אדוני חוקיך את צורה ועוד הפעם קראתי בכל לב זהו, בזה נגמר, תוקעים בשופר הרב קורא לפריץ, אומר לו בואי נה פתחת אחד, תעמוד ליד אחד תגיד עכשיו את השם הוא האלוקים בכל ותגיד קראתי בכל לב הוא נתן צעקות שם אנשים התעלפו איזה צרחות, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, צורח! קראתי בכל לב, קרא אותה! נגמרה תפילת ערבית,
הפריץ נפל, מת. בדקו אותו, מת. קברו אותו בקבר ישראל. כולם. אמר, תראה מה זה. התלמיד, רבי יואל הזה, לא שכח את הכיפור הזה, אומר, זה שמשהו פלא, זה הכיפור הכי חזק שהיה בחיים, בכל הכפר. הוא חוזר לבעל שם טוב, איך שהוא דופק בדלת, הבעל שם טוב, אתם יודעים, הוא רואה, הרי עיניים שלו רואות מסוף העולם ועד סופו, איך שהוא נכנס בו לבעל שם טוב. נו? נו, רבי יואל, אתה רצית לעשות איתי חג, כיפור? רצית להפסיד את היהודי הזה מלהגיע לתיקון שלו בעולם הבא? מה עם הנשמה המסכנה הזאת? ראית מה זה? ראית איזה בעל תשובה עשית? ראית? מה זה לעשות איתי כיפור? אז עוד אחד עשה איתי, אתה הצלת הנשמה. אתם מבינים מה זה יהודי? באותו יהודי בשנייה האחרונה לפני מוות. זוכה לעשות כיפור ומחפר על כל הארונות של כל החיים. הוא עלה לשמיים, לא מזכירים לו אפילו עבירה אחת. כך כותב הרמב״ם. אדם שחטא כל ימיו, ולפני מותו עשה תשובה, לא מזכירים לו למעלה בשמיים אפילו עבירה אחת מכל מה שעשה. אתם מבינים כמה רחמנות של השם יתברך? זה לא נתפס. אבל אם אדם אומר, טוב, אני אעשה עבירות כל החיים, ולפני זה הוא יעשה תשובה. האומר, אכתב ואשוב, אין מספיקין בידו לעשות תשובה. מה קורה? לוקחים אותו מהעולם בחטף. לא מספיק לעשות תשובה. זה תאונה דרכים בר מינן איזה נפילה, או לא מספיק אפילו לחשוב על עצמו ונגמר. זה כל אחד צריך לדעת. הקדוש ברוך הוא מחכה לכל אדם. יהיה רחוק ביותר. יש לו זמן, הוא לא ממהר לאף מקום. אנחנו ממהרים. נו, שיקרה לו. קודם כל, אל תרצה שיקרה משהו לאף אחד. זה יהודי. אנחנו לא מייחלים לאף אחד רע ליהודי. מתפללים מהם שחזרו בתשובה. נחזיר אותם הביתה. זה החיים שלנו. הם טועים. בן אדם שטועים. גם אם הוא עושה טעויות חמורות, הוא עדיין טועים. אז הוא מתלהב מהציבור, אפילו הוא יעשה תוכנית שקוראים לה היהודים בהם. אז הוא מתלהב מהרייטינג שלו, מהדאווין שלו. אם תשב איתו אחד על אחד, אתה יכול לגרום לו לבכות. אבל הוא בסדר. הוא מקבל טקסט, אתם חושבים ששחקנים שם יודעים משהו מהחיים שלהם? מקבלים טקסט מה להגיד, והוא אומר את זה כמו טוקי. נכון שהוא לא בסדר. זה דבר נורא והיום. כל מי שנמצא שם צריך לדעת שהוא עושה דברים נוראים ואיומים. העונש שלו חמור מאוד. אבל אנחנו צריכים לדון אותם גם, כי לדעת, אתם מסכנים. אתם אומללים. הוא גדל בסביבה לא תומכת תורה בלשון המעטה. הוא חי בין אנשים רעים וחטאים ששונאי תורה. ארגונים כאלה ואחרים שכל מטרתם לעקור תורה מן העולם. ארגונים של נוצרים. שהם נותנים פה את כל הדחיפה. אז מה אתה רוצה? השם ממתין לו, ואתה לא יכול לדעת, פתאום אתה שומע, זה חזר בתשובה. איך? מה? מו? אין איך. אין איך! ישראל אף על פי שחטא, ישראל לא. אתה יהודי? הרוח הפנימית בתוך היהודי מחזירה אותו לאבא שבשמיים. דוד המלך אומר בתהילים, אנה אלך מרוחיך ואנה מפניך אברח. מה זה העיני הלך מרוחיך ואנה מפניך אברח? אתמול הייתי באיזה בית אבלים. בתוך כדי שאני מדבר איתם, עלה לי חידוש ואמרתי להם אותו. אמרתי, תראו, יהודים מנסים כל החיים שלהם להתכחש למציאות שלהם. כאילו הוא לא יהודי, מתכחש למציאות שלו, חלל שבת, אומר, אני חילוני, מגדיר את עצמם באיזה שם. מה זה חילוני? אתה יודע, חילוני זה דעודת פטור, אתה יהודי. אני חיה בשבת בדיוק כמוך ואתה בדיוק כמוני. מה שאני חייב לברך על מה שאני אוכל, בדיוק אתה כמוני. כל מה שאני חייב, אתה כמוני בדיוק, אתה יהודי בדיוק כמוני. זה שאני קורא לעצמי דתי, אתה לא צריך חילוני, זה לא פותר שום דבר ולא מחייב שום דבר. שלנו חייבים בדיוק באותו דרגת חיוב. על מה שאני אענש, אתה תענש, אני אומר לקבל שכר, גם אתה תקבל שכר. תבין את זה. אין שום הבדל בינינו. אנחנו אחים בדם. אמרתי, אבל תראו. אז אדם מנסה להתכחש למציאות הזאת, להשכיח את זה מליבו. ואם מישהו מזכיר לו את זה, הוא מיד מתורח לטשטש את זה כדי שזה לא ישגע אותו, כי הוא לא רוצה לשמוע דברי תורה, כי הוא לא רוצה לחזור בתשובה, כי זה לא עכשיו בראש מעיינה, פתאום לחזור בתשובה, פתאום לשמור שבת, זה נראה לו קשה, ופתאום לעזוב את כל הרגלים, אז הוא לא רוצה. אז הוא לא רוצה. אבל מתי כן הוא מכיר את הקדוש ברוך הוא? פתאום מכיר רבני ובתי כנסת, וקברי צדיקים ואת הכותל, פתאום בר מינן שיש צרה, הוא וואה. זה נהיה כמו טיל.
מכיר רבני ומכיר תג'ב, מה קרה? רבותיי, תדעו לכם, יהודי יש לו קשר עם הקדוש ברוך הוא. יש דבר שנקרא קשר דם. אתם יודעים מה זה קשר דם? אבא ובן התנתקו אחד מהשני לא מרצונם לפני 40 שנה. הילד היה בן 3. היום האבא בן 63 והילד בן 43 והם נפגשים. והם לא יודעים שזה לא יודע שזה אבא וזה לא יודע שזה הבן שלו. אוטומטית הם יהיו אחד ליד השני, הם לא מבינים למה הם נמשכים אחד לשני. זה נקרא קשר דם. קשר דם. זה מושך, לא יעזור לאף אחד כלום. יהודי בא לכותל, ירצה לא ירצה, מקבל רגשות. מקבל דמעות בזוויות של העיניים שלו, לא מבין למה. למה? יש קשר דם. מה הקשר? אנחנו קשורים לבורא. הקדוש ברוך הוא, כזה כתוב, ויפח באפיו נשמת חיים, מן דנפח מדילי נפח. יש לנו חלק אלוקה ממעל בתוכנו. זאת אומרת שאנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא. אנחנו שאר בשר לקדוש ברוך הוא. כך כתוב בספר תומר דבורה לרבנו משה קורדובירו. שעל עם ישראל נאמר שארית נחלתו. מה זה שארית? שארית בשר, עם קרובו. רבותיי, יש קשר שמושך בין יהודי לבין הבורא. אז דוד המלך אומר, תינו, עכשיו אני מבין מצוין. מה זה אנא אלך? למה דוד המלך קופל? אנא אלך מרוחך ואנא מפניך אברח. מה זה רוחך ומה זה פניך? אנא אלך מרוחך, אמרתי להם, זה פשוט. אותה רוח שנמצאת בתוכי, שהשם נפח בי את אותו רוח. מאיפה אני אלך? זה כל הזמן איתי. כל הזמן השם איתך נמצא. חלק אלוקה איתך, אתה מנסה להתכחש לזה, אבל אי אפשר. ואנה מפניך אברח, זה עוד עניין, שאי אפשר לברוח מהבורא, אבל אנה אלך מרוחך. אי אפשר ללכת. אבל יש אנשים שמנסים להדחיק בכל הכוח שלהם החוצה, מחשבות של יראת שמיים, מחשבות של תורה, מחשבות של תשובה. עזוב אותי, אני רוצה לחשוב על זה, את בבלי את המוח, עד שיגיע אותי, עזוב שלא תגניב אותי. אני מפחד להיגנב. אנשים אומרים, מפחד להיגנב. אני מסתכל עליו, אני אומר, תגיד לי, מה אפשר כבר להגניב בך? אתה כבר גנוב על כל המוח. כל הסמים עישנת, כל השטויות עשית, בתאילנד היית, באודו היית, לקחת את... מה לא עשית? מהתורה מפחד להיגנב, אתה מבין? זה מטורף, זה פשוט לא יאמן. אם יש משהו שיכול להחזיר אותך להיות בן אדם, ולא להיות גנוב, זה התורה. אז הוא מנסה להדחיק. הוא מנסה לברוח. איי, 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 רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. הקדוש ברוך הוא רחמן, אין עליו בעולם. טוב ומתים, אין דברים כאלה. אין לנו השגה. כמה שתבין מה המילה טוב, אתה עדיין לא מבין את הפרומיל של המילה טוב שמדובר בבורא. טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו, אין לנו הבנה והשגה בפרומיל של הטוב המדובר. ורבותיי, עם כל זה שהקדוש ברוך הוא רחמן, יש פסוק אחד בתורה מפחיד, הכי מפחיד בכל התורה כולה. הפסוק הזה, רבותיי, הכי מפחיד בתורה, ששם אומרים שהקדוש ברוך הוא ממש כועס. ממש כועס ולא מבטא. והוא מתבטא בלשונות שלא מצאנו אותם באף מקום. אתם רוצים לראות איזה פסוק זה? כאן כתוב ככה. פן יש בכם איש או אישה. או משפחה, או שבט, אשר לבבו פונה היום מעים אדוני אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים היום. פן יש בכם שורש, פורה ראש ולענה. שורש, פורה, ראש, ראשי תיבות שופר. שופר מוציא את השורש פורה. שומעים שופר, זה משובר את הלב. שורש, פורה ראש ולענה. מה זה שורש פורה? אתם יודעים, זה בהתחלה רק שורש. ולאט לאט זה גודל וזה נהיה שורש, זה נהיה מר. זה עדיין בזווית הלב מתחבא לו, שהוא... מה הוא אומר בלב שלו? והתברך בלבבו לאמור, כן? והיה בשומעו את כל דברי העלה הזאת, מה הוא שמע? את כל הכללות של פרשת כי תבוא, מי שעובר על התורה. והתברך בלבבו לאמור, מבטיח לעצמו, לי זה לא יקרה. שלום יהיה לי, עזוב, כל הכללות האלה לא מדברות עליי. כי בשרירות ליבי אלך. אני אלך, אני אעשה מה שאני רוצה. למען שפות הרבית הצמאה. ומה זה בהתברך בלבבו? הרבה מבעלי המוסר כתבו, התברך בלבבו, הוא אומר, הוא מתברך בלב שלו, הוא אומר, אני יש לי לב טוב. אני בחור טוב, כשאל בשכונה יגידו לך, אני לא שרע, אני אף אחד. כן?
יכול להיות שאתה חושב שאתה לא עושה רב אחד, ואתה לא יודע כמה אתה עושה רק, אתה לא מבין בהלכות. אתם יודעים כמה דיני גזל יש שאנשים לא חולמים שזה גזל? לא חולמים. אתן לכם דוגמה הכי פשוטה. שואל שלא מדעת, גזלן הווה. מה זה? אם אתה משתמש בחפץ של החבר שלך בלי ידיעתו, אתה נקרא גנב. רק השתמשת, נקרא גזלן. מה אתה משתמש בחפץ ללא רשות? זה נקרא גזלן. אתה הלכת, השאלת מהשכן כלי, מקדחה, דוגמה, ואחרי זה אתה מעביר את זה לבן שלך שישתמש גם. אתה עברת על איסור גזל, אסור לך להעביר את זה הלאה. השאלה הייתה אליך ולא לאף אחד אחר. אין רצוני שיהיה פיקדוני ביד אחר. מה אתה נותן למישהו אחר? פשוטות אני אומר לכם. אמרה מספרת על רב נחמן, אמרה מסכת בבא מציעא, רב נחמן שנגנה לבעל האושפיזה, לבעל המלון, נגנב כוס של כסף. יגניב לקסה דה קספה. לא יודעים מי זה גנב. אמר רב נחמן, תחכו, אני יודע מי זה. הסתכל רב נחמן על התלמידים, בקלט אחד מהם, שלוקח, נוטל ידיים ומנגב את הידיים שלו על בבגד של החבר שלו. אמר, קחו אותו, תנו לו מכות שיודע שזהו גנב. אמרו לו, מי אמר? אמר, אם הוא מסוגל להשתמש בבגד של החבר שלו בלי רשות, זה גונב. ירביצו לו ויחזיר את הכוס. יש נטיות בנפש שמגלות מי האדם. מתברך בלבבו למור שלום יהיה לי, לי לא יקרה כלום כי מי שירבת לי למען שפות, אני בחור טוב. אתה בחור טוב, אתה יודע מה, בוא נאמר בן אדם לחבר, מה עם בן אדם למקום? לא יובה, שימו לב פה למילים, רבותי, פעם ראשונה בתורה שאני שומע שכשבחור אומר, אני לא סולח. לא יובה אדוני סלוח לו. לא מוכן. כי אז יעשן אף אדוני וקנאתו באיש ההוא, ורב צבו כל העלה, כל הכללות, הכתובה בספר הזה, ומחה אדוני את שמו מתחת השמיים, והבדילו אדוני לרעה מכל שבטי ישראל, ככל העלות הברית הכתובה בספר הזה. מישהו יגיד לי אם שמע פעם מילים כאלה קשות. מחשף ושאב, זה זה, לא יצליח, הוא מודה ועוזב ירוחם. תעשה את כל העבירות שבעולם, חס ושלום, אל תעשה, כן? אבל אפילו עשית הכל. בוא הביתה, קיבלתי אותך. תעשה אפילו עבירה אחת, ותגיד לא עשיתי, השם יקרא אותך. תגיד, מה יש בזה? אני אקרא אותך. ולירושלים אמרת על העניין, נשפט אותך על אומרך, לא חטאתי. רבותיי, מי שאומר אני לא חטאתי, אני בסדר, זה אחד שהשם יקרא אותו. מה אתה אומר לא חטאתי? למה אתה אומר לא חטאתי? למה אתה לא מתקן את עצמך? למה אתה לא משנה דרך? למה אתה לא משנה כיוון? למה אתה לא מבין שאתה טעית, שאתה עדיין טועה? סובב את הראש. בן אדם, תלמד להוריד ראש. תלמד להיכנע. תלמד להודות. אל תתקע בעצמך. אבל אני רוצה, אבל אני לא, אבל, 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 אבל. מה זה האבל הזאת? כשאנשים חושבים שהם עושים מצוות, הם עושים טובה לקדוש ברוך הוא. אתה לא עושה טובה לאף אחד. מי ששומר תורה ומצוות רבותיי, עושה טובה לעצמו. חיים שלו יפים. חשיבה שלו יפה. הדיבור שלו יפה. מחשבה שלו יפה. הדיחות שלו יפות. כמובן, זה לא שם את הכיפה. נהיית דתי. אני מדבר על אחד שעובד על עצמו, שלומד תורה באמת, לא סתם, דתי. דתי, דגנתי ראש ויצר, מה דתי? זה לא, זה שטויות. לא הכיפה ולא הזקן ולא המלבוש, זה שטויות. יכול להיות אחד אין לו לא כיפה, אין לו זקן ואין לו זה, והוא לבוש רגיל והוא השתבח שמולה הצדיק יסוד העולם, שומר קלה כבחמורה ובעל מידות טובות ודרך ארת. יכול להיות אחד אחר. זקן ופאות וכיפה וכובע ומעיל ויש לו חגורה, הוא יכול לתפוס את הסוסים גם. יש לו הכל, אבל יראת שמיים אין לו. אין שום קשר בינו לבין תורה. והיותר גרוע מכולם שהוא מחלל שם שמיים. אנשים מסתכלים עליו ושומעים אותו מקלל וגוזל ומשקר במסע ומתן ואין לו מילה. זה אחד כזה עדיף לו. אני לא צוחק, אני לא אומר את זה כי מצחוק. אני מציע לו, בתור הצעה הכי טובה, תגלח את הזקן שלך, תתלבש עם ג'ינס קרוע ועם טריקו, לפחות אל תעשה חילול השם. כי אין עבירה חמורה בכל התורה כולה יותר מחילול השם. ככה גמרא אומרת מסכת יומא, שהעבירה של חילול השם היא העבירה חמורה ביותר שרק מוות מכפר עליה. לא נאמר את זה באף עבירה. אז לפחות אל תהיה שקרן, אל תהיה צבוע. אם אתה לא במדרגה הזאת של להיראות
כמו בן תורה, ואתה לא בן תורה, תהיה כזה. פשוט תוריד את כל המסכות האלה, את כל ההצגה הזאת, את התחפושת הזאת. זה דברים שאנחנו חייבים לדעת. שרבותיי מתקרבים לראש השנה, זה לא עוד יום, זה היום. זה היום תחילת מעשיך, זה היום, זה היום, רבותיי. להמליך את הקדוש ברוך הוא, ולהמליך פירושו של דבר להתבטל. אני שוכב על הרצפה, אתה תדרוך עליי. מה אתה תגיד, אני עושה? אין קשה לי, לא מסתדר לי, אני לא מסוגל, אין תשובות. קמים ועושים. עם כל הקשיים. עם כל המשתמע מכך, שיהיה, לא משנה מה. מלך. מי שיכול להגיד למלך, אדוני המלך, תראה, אני מצטער, אני לא יודע, לא יכול. מה זה לא יכול? מורד המלכות חייב ביתה, זה הרגו אותו, מה זה לא יכול? המלך אמר, אתה כמה עושה פשוט? אז אין שאלות פה. כל אחד חייב את זה לעצמו. פשוט להחליט החלטות טובות, לקבל קבלות טובות לפני ראש השנה. לפני ראש השנה. להגיע לראש השנה כבר עם נסיקה, אני עולה למעלה. אני לא אותו אחד שהיה לפני כן. אולי בפרצוף יכולים לראות אותי שזה אני, זה אני, אבל זה כבר לא אני. אני כבר הגעתי להבנות אחרות בחיים שלי. טעיתי במחשבה, טעיתי בראייה שלי, ראיתי דברים אחרת, והיום אני רואה אותם לגמרי אחרת. כמו שקורה לבעלי תשובה, הם רואים את החיים היום לגמרי אחרת. אני מספר לכם, יש לי אחד התלמידים שגר על הגבל לגור באזור שלנו. אז הוא היה נמצא בשכונה שלא נדע, שלא נדע. וכשהוא בא לגור בשכונה שלנו, הוא אמר לי, הרב, איך אני אגור שם? אתה יודע, חרדים, מה לי ולשטויות האלה, אני לא... אמרתי, אל תדאג. והוא התחיל לגור בשכונה, והוא אומר לי, הרב, אני עוזב פה, אני לא יכול, בנה, אני לא רגיל לדיבורים האלה, לחיים האלה, למלבושים האלה. אמרתי לו, הבטחה שלי, עוד כמה חודשים, אתה תגיד לי שאתה כבר לא מסוגל לראות את אלה שהיית גר אצלם. הרב, בחייך, אתה תגזים. אמרתי, אוקיי. עברו כמה חודשים. אני אומר לו, נו, מניע. אמר לי, הרב, אני אומר לך, אני לא הולך יותר להורים שלי. אתה יודע, למה? אני אומר, שאני עם הגיסים שלי, אני לא מסוגל לשמוע את השטיות שלהם. אני לא הולך יותר לידם פעם. אמר לי, תגיד לי, הכל בסדר? אתה זוכר מה דיברנו אז? אמר לי, כן, באמת שככה. אמרתי, אתה רואה? אחד שהיה פעם עובד בזבל, לא שאני חס ושלום בז לאיזושהי עבודה, מי שעובד בזבל, אשרה ואשרה חלקו. כל העבודה היא מכבדת את הבעלים שלה. מה, יש בושה לעבוד בזבל? זה מביא כסף? מה זה משנה מה זה? עובד בזה, ועובד בזה, וזה מוציא פחים, זה עובד, אני יודע מה, בתוך באופסה, עומד מאחורה, מכניס את הזה, וזה נהג, לא משנה. עבודה היא עבודה, מטטר רחובות, מה זה משנה? זה עבודה. זה עבודה אם היום צריך פרוטקציה להיכנס אליה. על כל פנים, אז אתה תראה בן אדם שעובד בזה, והוא עומד לך מאחורה, ועומד עם איזה ריח, זה להתעלף. הוא עומד מאחורה, שכאלה אפילו אוכלים סנדוויץ' באמצע. אתה עומד עם האוטו שלך מאחוריו, עם חלונות סגורים ברמזור, אתה הולך למות, וזה עומד שם. ואתה רואה אותו יורד, הוא יכול להגיד לך, הזבל של היום לא כזה, הנה, הזבל של יום ראשון, אחי, זה הזבל החזק, הוא יכול לסווג לך אותו. שני, מה, הוא יכול להתגלגל לך בתוך הזבל, ולא בעיה. נו, בפנים. אני אשאל אתכם שאלה. אני אנתק אותו משם. אני אוציא אותו. אני אתן לו שנה, חצי שנה, לעבוד במשהו אחר, ועכשיו אני אתן לו להתקרב לזבל. אתם יודעים מה הוא יעשי? אנשים יכולים להגיד, שמע, אתה מבלבל את המוח, תנסה ותגיד לי אחר כך, הרב, מבלבלת את המוח, אין לי בעיה, תבוא, תגיד פה, אני מוכן לתת לך לעלות למעלה, תגיד, הרב הזה, בלבל את השכל. אני פה, נותן לך את הבמה, את המיקרופון, וגם את המצלמה של אינטרנט, תגיד את זה לכל העולם. בוא, תהיה גבר, תגיד את זה. תראו בן אדם מעשן, דוגמה הכי פשוטה, בן אדם מעשן, מעשן, הכל בסדר. תן לו להפסיק לעשן, מישהו מעשן לידו. לך, לך, עשית נסחח אורי. אתה היית מעשן רק בקופסאות מלבורדום, אתה משחק אותה. הוא לא משחק אותה.
הוא פשוט לא יכול להעריך את זה היום. תדעו לכם שזה יותר גרוע, מי שהיה מעשן יותר מסריח לו בן אדם רגיל. זה בדוק. מי שהיה ברחוב ויצא ממנו זה יותר מסריח לו מאשר חרדי, שהוא לא מבין הסירחון של הרחוב, הוא לא היה שם, הוא יודע שזה מסריח. מי שהיה שם זה הרבה יותר מסריח לו, הוא מבין עד כמה זה נורא. אחים יקרים, רחת זה סירחון. תדעו לכם, לחיות בלי תורה זה לא חיים, כי מוצאי מצא חיים. עץ חיים היא למחזיקים בה. גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה. זו התורה שלנו, תורת אמת. אשרי אותו אדם, שהוא יחזיק בתורה, שיתחזק, שילמד, שיתפוס את המצוות כמו שצריך, שיגיע לראש השנה עם החלטות, עם פנים לעתיד. מה שהיה היה, מעכשיו ולבא, מכאן ולבא לחושבנת, ואני ממשיך דרך חדשה. מתחיל דרך חדשה. הקדוש ברוך הוא ממתין לכל אחד ואחד מאיתנו וצועק לנו באוזן, שובו אליי ואשובה עליכם. שובו בנים שובבים מרפא משובותיכם. השם יתברך פותח יד בתשובה לקבל פושעים וחטאים. הוא חותר חתירה מתחת כיסא כבודו לקבל כל אחד ולו הרחוק ביותר. לתפוס את עצמנו לידיים. נשארו לנו ימים ספורים עד ראש השנה. לתפוס אותם חזק. בעל התניא, אתמול היה יום ההולדת של בעל התניא ובעל שם טוב הגדולים, הענקים הללו. שזה קראו לו שני אור. כן? שני אור, כאילו פעמיים אור. פעמיים אור. שני אור. אבל בעל התניא אומר שמיום י"ח באלול עד ראש השנה 12 ימים, כל יום כנגד חודש שלם של השנה. אתה כל יום יכול לתקן חודש בשנה. זאת אומרת, אתה יכול לתוך 12 יום לתקן שנה שלמה. תראו איזה מכירת סוף העונה, יש מקומות כאלה. איפה דברים כאלה? כל יום, אם אתה שומר על עצמך טוב, לא לשון הרע, לא רכילות, לא כעס, לומד תורה, מניח תפילין כמו שצריך, מתפלל בכוונה, מברך בכוונה, משתבח שם עולם, משתדל לשמור על העיניים שלך כמה שצריך, טייפון, אתה יודע מה, רק בימים האלה. אתם יודעים, פעם עשיתי פה, לפני אולי 15 שנה, היה פה שיעורים מפוצצים, היה פה, לא היה פה מקום עד הסוף שם, בחוץ, במדרגות. אז הייתי אומר להם, אמרתי פה בזמנו, חבר'ה, בואו. מלא חבר'ה חילונים, מי מוכן לקחת על עצמו, ניתן לו ציצית וילך איתה רק עד מעכשיו, אמרתי להם, במשך מראש השנה עד יום כיפור עשרת ימי תשובה, רק בימים האלה תיקח ציצית. כולם, אתם לא מבינים כמה לקחו. מה, אפשר רק זה, כן, קח! אתם יודעים כמה נשארו עם זה כבר גם אחר כך? פתאום רואה שזה לא כזה כבד, בואי נה, ציצית, איזה, כן. זכות גדולה. הנה, הוא עושה. מה אתה נבד? נבלי, מה אתה נבד? הבילו אותך בטלוויזיה? מהגיל, אף אחד לא מבעילים אותו. אני עוד לא ראיתי מצווה שצריך לקדוח באוזן. אם היה מצווה לקדוח באוזן, אף אחד לא היה עושה. רים עליהם, משוגעים אלה. הוא הולך, קודח באוזן שלו. הוא פעם היה הולך, עושה הגיל בלשון שלו. תיקון ללשון הרע. מה אתה עושה? משוגע. אתם יודעים שפעם היה חייל אחד מסכן, מת מזה. זה פגע לו באיזה עצב, ומת מזה. זה סכנת הפשעות. אנשים, אני רואה מישהו. אמרתי לו, מה קרה? עכשיו, חבר שלו אומר לי, הרב, הוא לא יכול לדבר, הוא עשה הגיל בלשון. אמרתי לו, אז מה? ככה? אמרתי, עכשיו כמה ימים אוכל דייסה. תראה איזה משוגע. בשביל לרצות את הרחוב. מה נשמע? מה אתה עושה, כאילו, אתה מנסה להראות למי, אתה מנסה לשון שלך, אתה מפגר, עד כדי כך. תראו, בשביל השטויות כמה חומרים שיכולים להיות משוגעים. הלכה, שים ציצית, זה לא כואב. נשים תפילין, זה עוצר את הדם! לא עוד שרת אדם, אח שלי, לא עוד שרת אדם. לא עוד שרת אדם בראש ולא ביד, תאמין לי, הכל בסדר. דרכי הדרכי נוער, יכולתי בוטה שלא, הכל בסדר. אז מה אתה עושה? מה אתה עושה חשבון? הכל כבד נראה. הרחוב שהוא הכי קשה נראה קל. פעם דיברה איזו אישה, אמרה שהיא בשביל לראות רזה, היא שמנה, בת אתה, אז היא בשביל לראות רזה, הייתה לוקחת מכנסי ג'ינס, צמודות קטנות עליה, היה לוקח לה חצי שעה להחזיק, הכניס כל רגל. שעה היא עושה בשביל שתראה רזה, עוצרת לעצמת אדם, עקבים, אם אני הולך עם עקב כזה שלוש דקות, אני הולך להשפוז. איך אפשר לעמוד ככה רק שהשם יעזור לי? גלגול של בת יענה, ומסכנה, מתקפל לה הרגל, זה עומד על מקל, על קוצו של יוד. תגיד לי, מה הולך כאן? עבדים של מי אתם? שיגידו שאני רזה, אבל את לא רזה. שיגידו, אבל את בטטה, לא משנה, שיגידו. מה אחרת הזה?
אנשים באים לך בטלוויזיה, אנשים מסתכלים עליהם, איזה חתיך, איזה חתיך זה בטיח. אתה יודע כמה יפרו אותו לפני זה? שמו לו פחחו, צבע, מאחרו אותו, צבעו אותו. אם מורידים לו את זה, אתה אומר, בואי נה, מה זה הדבר הזה? זה, מה שפה יביאו את העבם הזה? שקר, ואנחנו מאמינים לשקר, ועוטפים אחרי שקר. אתם משלמים כדי שישקרו אותנו, וזה פשוט לא להאמין. תורה, אמת! תורת אמת נתן לנו. חיים יקרים, בואו נדבק באמת. בואו נחיה נכון, נפסיק לעבוד על עצמנו, וניתן לאחרים לעבוד עלינו. נזכה כולנו בעזרת השם לתשובה שלמה. נזכה בעזרת השם באמת להגיע לראש השנה יותר חכמים, יותר טובים, יותר מוצלחים ומבינים שהכל זה רק לטובתנו. נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, לשנה טובה וברכת, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה.